תגיד שלום. שלום. תוכי טוב. סלטה תנפנפי לכולנו שלום תוכי טובה. עכשיו כשהם יסיימו את הגרעין, הם יעשו לכם סיבוב כדי שתראו איזה יפים הם. ג'ין תעשה לנו סיבוב. תוכי טוב. סלטה עוד אוכלת. סלטה תעשי לנו סיבוב. תוכי טובה. סלטה גם יודעת להתהפך, נכון סלטה? תראי לנו פליפ. תראי אוכלת. תראי לנו פליפ. תוכי טובה. תוכית מצוינת. איך הוא משחק פאולי? ג'ים אח? תוכי טוב. בוא. בראבו ג'ים, תוכי טוב. בואי קרינית. ועכשיו סלטה תראה לנו איך היא משחקת כדורסל כמו ב-NBA. כל הכבוד סלטה, תוכי טובה.